הפרשה שלנו השבת, נזכה לקרוא ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם. יום שני, בשיעור השבועי באשדוד, הערכנו לבאר איך אדם עושה את עצמו ואת ביתו ואישה וילדים, כיסא ומרכבה לשכינה הקדושה. איך הופכים את הבית ואת האדם ואת העולם הפרטי לבית מקדש מעט. וברוך השם התבהרו דברים נפלאים לפני שעתיים, שיעור בונה מאוד, והיה גם למעשה מסכם בסדרת חינוך ילדים, שהוא תיאר והסביר איך הופכים את כל הבית לבית מקדש, איך הופכים את הנפש שלנו לבית מקדש, איך גורמים לשכינה לשרות בקרבנו, כמו שכתב רבנו אבך באורח חיים סימן ממזין, ובקרבנו ממש תחנה השכינה הקדושה, איך גורמים שהקדוש ברוך הוא לא יסור מעלינו לעולם, אלא אדרבה תמיד ישכון כבוד בקרבנו. היום נדבר קומה נוספת על זה, המשך הפסוק, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם, כמו שהביא עטרת ראשנו חסיד הקדוש רבי חיים חזקיהו מדיני בעל שדה חמד, בשדה חמד כללים מערכת הבית אות מ"ג, מהפסוק הזה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, נצטווינו בזה לבנות בית הכנסת ובית המדרש, להתפלל וללמוד שם. כלומר שהמצווה הזאת ועשו לי מקדש, היא הולכת גם על הזכות להיות קשור ושותף בבנייה של בית כנסת ובית מדרש. בגמרא הקדושה מסכת ברכות אמרו, והיה להם מקדש מעט, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות. שמיום שחרב את המקדש, אז בית המקדש שלנו זה בתי כנסיות ובתי מדרשות, ושם באה השכינה לשרות, ושם למעשה השכינה הקדושה מאירה עלינו ומאירה ביתר שאת וביתר עוז. הגאון הקדוש רבי שמואל אומינר בעבד המלך פרשת קדושים פרק י"ט הביא על הפסוק ומקדשי תיראו, שדעת היראים וכן הסמג והסמק, שזה מצוות עשה של תורה, ומקדשי תיראו, זה הולך גם על בניין שבית כנסת ובית מדרש, וזה גם בכלל בית מקדש, שיהודי זוכה לקבוע מקום לתפילה וללימוד תורה בבית מדרש, זה עצמו הופך להיות חומת מגן עבורו, עבור האישה והילדים והבית כולו. זאת ועוד, בגמרא הקדושה הפליגו בשבחו של מי שקובע מקום לתפילתו, עד שאמרו כל הקובע מקום לתפילתו אלוהי אברהם בעזרו. כל הקובע מקום לתפילתו, הקביעות הסברנו בעבר משם רבותינו ושלה הקדוש בראשנו, שקביעות גם בית כנסת קבוע, גם מקום קבוע בבית כנסת וזמן קבוע, שלושה קביעויות, קביעות של בית כנסת, קביעות של מקום וקביעות של זמן. למשל תפילת שחרית בנץ, נגיד מנחה בשעה 2, 4, 5, ערבית בשעה 7, 8, זמנים קבועים. היה מוסיף אבינו עטרת ראשנו הדגול רבי יורם מיכאל, זכותו יגן עלינו, ברוכים הבאים כבוד הרב. ברוכים הבאים כבוד הרב. היה מוסיף אבינו עטרת ראשנו הגאון רבי יורם מיכאל אברג'ל, זכותו יגן עלינו, שמרגע שיהודי פותח את העיניים בבוקר, צריך לדעת איפה השחרית, איפה המנחה ואיפה הערבית שלו. וזה המפתח של יהודי.
נמצאנו למדים שיש כאן נקודה מהותית מאוד בבניין הנפש של יהודי. והיה להם מקדש מעט. היה הגאון הקדוש, הוא היה חסידה קדישה, שר שלום מבלז. היה מאוד מאוד מיוחד. לפני שהוא התמנה לאדמור, היה עובד השם גדול מאוד, עמל בכל מאודו, בכל כוחו יגיע בתורה, בקדושה, בדברי אלוקים חיים, בחסידות. ויום אחד באו לאחיו, ששימש אז אדמור גדול, ואמרו לו, ראינו את אחיך, שר שלום עם בלז, עובד בבניין. לבוש בבגדים של פועל בניין, הוא עובד בבניין. אח שלי, לא יכול להיות, אח שלי, חתיכה של תורה. כל התורה מונחת בכיסו, כולו חתיכה של תורה, נגלה ונסתר בחסידות. כולו מעיין המתגבר, איך יכול להיות שאח שלי, מה, עם טיט ולבנים בבניין? אמרו לו, כן, כן, ככה ראינו. תקראו לו. יתרו את הרב הקדוש הזה, שר שלום עם בלז, וקראו, לא הזמין אותו אצל אחיו. אחיו שהיה אדמור, אמר לו, רבנו, איך יכול להיות? אוי לעיניים שכך רואות, כזה גדול וקדוש, מופלג בתורה וחסידות, פתאום תראה שם בגדי העבודה, פועל בניין, מה חסר לך פרנסה? בוא, מה חסר לך? מה? אמרו לו, תשמע אחי היקר. לפני כך וכך שנים, ראיתי בספר כך וכך, נביא לו פרטים מדויקים, שהביא שמי שזוכה ללמוד 1,000 לילות רצוף, כל הלילה, משקיעה לזריחה, בלי עסק הדעת, אחרי 1,000 לילות תזכה לגילוי אליהו. היו איתי הגאון פלוני והגאון אלמוני. התחלנו שלושתנו ביחד. אחרי 300 ומשהו לילות, הגאון פלוני פנה, שהוא פורש, שלום בית לפני הכל, גם הגוף לא מתפקד, עדיין צריכים אנו לדברי הגמרא והעירובין, לעברי אל אליה ללשינתה. המעניין שבאותה דף, 3 שורות אחרי ולפני, יש שם לעברי סיירה לגירסה. אז באותו דף גם הגמרא מלמד שעיקר השנה בלילה, וגם עיקר אין אדם מלמד רוב חוכמתו אלא בלילה. אז כבר דיברו בזה הרבה בחסידות. והשאלה במה עסקינן בצלמי, צטעמית חכם לעברי סיירה לגירסה, אבל אצל יתר העולם, אז גם צריך לבנות זמן לשינה. אבל מי שרוצה לזכות לכתר תורה, בוודאי שרוב לילותיו צריכים להיות על התורה ועל עבודת השם באמת. וזה עמוד כהנת, כמו שהביא הרמב״ם, בהלכה למעשה, והעריכו בזה בחסידות הרבה. ודיברנו בזה בסייעתא דשמיא בניותינו מחלב הארץ חלק ראשון, פרק ג', ענף ג', מהלך שלם, וכדאי לראות שם. מאח לאח, אחרי 700 ומשהו לילות, הגאון אלמוני, הגאון השני גם פרש. אז אחרי 300 ומשהו לילות, הגאון הראשון פרש, אחרי 700 ומשהו, הגאון השני פרש, ונותרתי לבד. נאבקתי על כל 1,000 להשלים אותם, והשלמתי אותם. בלילה האחרון, היה רוח שערה גדולה מאוד, והייתה סופה קשה מאוד. כל המניות שבעולם רבצו אותו לילה. פתאום כל החלונות של בית הכנסת התנפצו. היו סופות נוראות. הנרות שהדלקתי יקבו. רוחות פרצים וקור כיפאון, שלגים. כיפאון של מוות. הבנתי שזו מלחמה של סמך מהם ובעל דבר בכל הכוח וצריך להילחם. במלחמה, צריך להיות במלחמה. ואיך נעשה, ומה נעשה, וכמה.
התאמצנו, מסרנו נפשנו. לקראת חצות, פתחתי את היחל והתחלתי לבכות. אמר, ריבונו של עולם, עד איפה המניות וכמה, מה אני מבקש? לדעת אותך, להתקרב אליך, לזכות לעסוק בתורה, בדברי אלוקים חיים. מה יותר מזה? פתאום יד חמה מלטפת, פתאום אין רוחות ואין סופות, ופתאום חלונות לא מנופצים, והכל בסדר, נורות דולקים, חוזר מתיקות ונעימות וערבות שאין בסוף. וההלכה האחרונה שהוא לימד אותי באותו לילה, שאם תראה בונים בית כנסת, לא רק שתתרום לבניין של בית הכנסת, אלא תרוץ בעצמך לעזור בבניין של בית הכנסת. תעבוד בעצמך, תתייגע שבזה עצמו בונים קומה גדולה להשראת השכינה. השכינה מתעלה, מתרוממת, מתגדלת, ויש בזה קירוב גדול לגאולה של עם ישראל. תראו רבותיי מה המעשה הזה, כמה דבר נפלא יש לפנינו. והיהי להם למקדש מעט. אלו, תודה רבה מחילה, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות, שעם ישראל זוכים לקדש את בית הכנסת. זה משרה שכינה בישראל. כך אמרו בגמרא מגילה כ"ט, ואלה המקדש מעט, אמר ביצחק, אלו בתי כנסת ובתי מדרשות שבבבל. בלעזמר זה בית רבנו שבבבל, זה בית רב, כוונה בית מדרש. דרש הרב, מה ידכתיב אדוני, מעונתה הייתה לנו בדור ודור, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות. שיהודי קבוע בבית מדרש כאן, זוכה גם אחרי אריכות ימים, להיות קבוע בבית מדרש שם. אחד מהחילוקי המהותיים שהביאו בספרים, בין גן עדן תחתון לעליון. בגן עדן תחתון, מצויים ישיבות לרוב כמו כאן. כל מי שזכה ללמוד וללמד לשם שמיים כאן, עוזרין אותו, מסעין אותו גם למעלה, ללמוד וללמד. וזה מביא את האדם למעלות מאוד מאוד גדולות. לא כן בעליון, שם כבר לא שייך, שם זה ישורת מפי הגבורה. בין מסך מבדיל, לכן ראיתי בני העלייה, והם המועטים. אבל מכאן רואים את המעלה הגדולה של בניין של בית הכנסת. אומר הזוהר הקדוש, זוהר בפרשת נשוא, אומר הזוהר הקדוש, כמה חביבים עם ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, שבכל מקום שהם נמצאים, קדוש ברוך הוא שורה ביניהם, שאינו מסיר מהם את אהבתו. זה שנאמר, ועשו לי מקדש, שכנתי בתוכם. ועשו לי מקדש, סתם משמע, שכל בית כנסת שהוא נקרא מקדש, כבר העמידו, והשכינה מקדמת לבוא לבית הכנסת. שמי שזוכה להתאמץ, לקבוע מקום בבית כנסת, הוא למעשה קובע מקום של קשר, של קיימה, בינו לבין השכינה הקדושה. לכן תראו כמה חשוב שאדם מתאמץ לשמר את המקום שלו בבית כנסת. וזוהר הקדוש מקום אחר העריך בחומרת מי שמדבר שיחת חולין בבית כנסת. עד שאמר שם הזוהר הקדוש במתק לשונו, שחס ושלום מאן דמשתאה, מי שמדבר במילים של חול בשיחת חולין, בבית כנסת, בבית כנסת, לית לחולקה באלה קדישה דישראל. מי שמדבר דברי חול בבית כנסת, פוליטיקה וכל מיני עניינים של חול, אין לו חלק בהשם אלוהי ישראל, חס ושלום. הביא את זה הרב הקדוש בעל חיי אדם להלכה ולמעשה. פה נלמד מוסר השכל גדול. דנו הפוסקים לגבי ישיבות של בית הוועד, שתקנות הקהל, שרוצים לעשות כמה חיזוקים בקהילה, אם אפשר בבית כנסת, אפשר. יש בזה תועלת לרבים לעבודת השם, וסתם שיחת חולין, בטח שלא. ומי שזוכה, יתאמץ בקדושת בית כנסת,
זוכה שתפילתו על בניו נשמעת. גם עוד דבר, שאדם זוכה להקפיד, גם זה ראוי לכל ועד, שזוכים להקפיד ולאמץ, שבבית כנסת לא שחים שיחת חולין, ועומדים על זה, בתחילה זה קצת קשה, אחרי שמשרישים את זה, זה הופך להיות חלק מהאוויר של בית הכנסת, ואז יש שם סגולה, שכל מה שמבקשים שם מתקבל, כמו בכותל המערבי, שמעולם לא זאת השכינה בכותל המערבי, מקום שלא שחים שיחת חולין, מעולם לא זזה השכינה משם. וזה זכות גדולה מאוד. אחד הדברים הקשים להנהיג, אבל אחרי שמנהיגים אותם, הם הופכים להיות קניין ברור ושלם, וקניין שהוא קשר של קיימה לדורות, לדורות ולדורי דורות. ולכן אשרי חלקו, שמי שזוכה להקפיד במצווה הגדולה הזאת. גם בזוהר, זוהר הקדוש בנסו קוף פייבב. אומר, ועשו לי מקדש סתם. למה? אומר, שכל, אני אתרגם את זה, שכל, כל בית כנסת שבעולם נקרא מקדש. אם כן, אפשר לומר, שגם הפסוק ועשו לי מקדש, בבניין בית המקדש כתיב, מכל מקום בכללו, גם בניין בית הכנסת. גם ככה למד המורדכי, גם בגמרא שם, לעניין נתיצת אבן בית הכנסת, אפילו שאין בזה לאו, עם כל זה, יש בזה איסור. פעמים הוא משפצים בית הכנסת, צריך לדעת לשאול שאלה על מורה הוראה, מה עושים בקירות, אלא ששברו באבנים. יש בזה קדושה, יש בזה חלק גדול, יש בזה מקום להשראת השכינה. ברבותינו הפוסקים דנו, עם הזמנה מילתא, או לאו מילתא, מה פירוש? יש כאן שטח, אדמה, אפילו אדמה חקלאית. עכשיו אפשרו אותה לבנייה. לא נבנה שם דבר מאוד שנים. באים עכשיו אנשי הוועד של בית הכנס, שהקהל, הקימו עמותה, או ארגון מסודר, ברוך השם יקצו את השטח הזה, לבית כנסת, מי מרצה השם פה, יבנה בית הכנסת, סימנו את השטח, מפה לפה, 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 גבולות גזרה. נתפס קדושה או עוד לא? נתפס קדושה. אבל אין בניין, עוד לא התפללו שם, עוד לא הכניסו ספר תורה, עוד עשו ספרי קודש, לא הכניסו שום דבר שם, עוד אדמה, אפילו לא יצקו בטון, לא חפרו בורות. זה שהזמנו את המקום להיות בית כנסת, כבר ממשיך קדושה על המקום. הזמנו כאן את המקום, אם ירצה שם, פה ייבנה ההיכל, פה יהיה אולם התפילה, פה יהיה בית מדרש סמוך, פה יהיה כולל אברכים, פה יהיה עזרת נשים, פה יהיה מחילה מהכבוד בית השירותים, פה יהיה מטבח שישרת את הלומדים. זה מתפיס קדושה בכל חדר. תארו לעצמכם, מפה מוסר השכל, מה זה כוח של יהודים. עטרת ראשני, עטרת ראשנו, הרבי מלובביץ', זכות להגן עלינו. הרגיל אמר, תחשוב טוב, תדבר טוב, תראה טוב. תראו כמה כוח יש ליהודי בפה שלו. אומר זוהר הקדוש, פומו ידבר נש אך כמלוהי. הפה של יהודי מעיד עליו. יהודי יכול לברום מציאות שלמה בדיבור שלו. על דרך שהביאו רבותינו פוסקים, הקימת שפתיו, ומעשה. הרבה פעמים מגלים אדם חולה, חס ושלום. אם יקפידו לדבר טוב, לפתוח פרק לטובה, יצא מכל החולי. בדיבור יוצרים מציאות. כדאי לשמוע סדרת חינוך ילדים שלנו, שאתמול זכינו לסגור את הסדרה הזאת, שיעור ראשון ושיעור שני. כל הסדרה היא מעניינת, שם דיברנו איך בכוח הדיבור, מחשבה ודיבור יוצרים מציאות. גם שאין כלום, איך יוצרים מציאות שלמה. וזה ממש מתנה גדולה מאוד. הכל מתחיל איך הקשר של האדם בבית כנסת ובית מדרש. שזוכים להשקיע בקדושת בית הכנסת, הקדושה הזאת עומדת לאדם לעד ולעולם. גם קבלה בידינו, מי שזהיר
בקדושת בית הכנסת, הזכות שלו עומדת לבניו, וזוכה שבניו נחקקים בעולמה של תורה. זה לא מובן מאליו לזכות לבנים שוקדים בעולה של תורה, יגעים בתורה וממשיכים מסורת אבות, בפרט בדור שלנו, בפרט עם המניעות שיש בדור שלנו, עם ריבוי הניסיונות שיש בדור שלנו. זה מתנה גדולה מאוד, מתנה מדי גדולה. לזכות שכל הבנים והנכדים והעניינים חובשי ספסל בית המדרש, עמלים בתורה ויגיעים בה לשמה, זוכים להיות מזכי הרבים, זו מתנה גדולה מאוד. שהם מתעלמים מכל צורכי גופם למען אהבת יוצרם ובורם ומאצילם ברוך הוא, וידעים לרדת אל העם, לצאת לעם, להרים את העם, לרומם את העם, לרומם קרנם ודגלם ומעלתם. זו מעלה נשגבה מאוד, מעלה שאין דומה לה ואין שני לה. לכן הזוהר הקדוש מפליג בחיבתם של ישראל לפני הבורא יתברך, בפרט כאשר זהירים בקדושת בית כנסת. לכן שזוכים לראות שיוצאים באיזשהו מבצע של בניין בית כנסת בית המדרש, מצווה לקפוץ על הנסיעה. אלא שבזוהר במקום אחר הוא דיבר מאוד חריף ומאוד מאוד בגנות. אלו שבונים אבל לא לשם שמיים, אלא בשביל לעשות לעצמם שם. מסיתרא דאוד יתמר בהו ונעשה לנו שם. זה דור הפלגה, שהקדוש ברוך הוא לא שמח בעבודה שלהם. כי שבונים בית כנסת ובית מדרש, כבוד השם יתעלה, כבוד השם יתרומם, כבוד השם יתגדל. יש המקום לכל יהודי להשפוך צקון לחשוב ושיחתו לפני השם, ושמערבבים בזה פניות ואינטרסים חז ושלום, זה אוסר במשהו, אומר השלה הקדוש, ואז העבודה נפסלת. אומר הזוהר הקדוש, דכתיב כל השבומום לא יקרב, ודרשו רבותון לא יקרב, כל קריבה במשמע. וכל זה נכלל גם כחלק ב' של המצווה הקדושה של ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. גם רב הקדוש בעל נחמד למראה הביא, אף דלא מצינו מצווה מפורשת בכתוב לבנות בית הכנסת, וגם מונה המצוות לא מנו את זה כאחד מתרי"ג מצוות, מכל מקום נכלל בעשה של ועשו לי מקדש, כי כיוון דדמו הדד. כמו שכתב מאוריקו גם בשורש קופסמך א', והוכיח מה שדרשו, והיא להם למקדש מעט, אלו בתי כנסת ובתי מדרשות, גם מה שאמרו בהזינו, קדושתם, אף על פי שהם חרבים, זה למד גם אמור דרך שעשו לשבור בית הכנסת, גם שאמרו לרומם בית אלוהינו, שגם שבונים בית כנסת חדש, לא שוברים את הישן עד שלו, בונים את הגדול והחדש, וצריכים לכפות אפילו על אנשי העיר על זה. חייב את הנכן שרוצים להקים מקום, צריך קודם כל לראות בכנסת, בית מדרש, מקום של חסידות, של הפצת תורה ויראת שמיים, שמשם שואבים כוח לכל יתר הפעילות שלנו בעולם. תמיד תזכרו אחי וידידיי את העניין הבא. כאן בעולם הזה חושבים, נוטים לחשוב שהעולם כאן הוא נצחי, ומבינים ששם זה הרי, שמגיעים לשם מבינים שפה היה מעין החלום, ושם זה החיים האמיתיים. לכן המדד שצריך ללוות אותנו בכל שלב, זה מה ינחת לפני שכינת עוזנו, מה ינחת לפני קודשי בריחו, ואיך נרומם קרן השכינה יותר ויותר. הדרך לרומם ולגדל כבוד השכינה זה על ידי מקומות של תורה, ועל ידי שאפשר לאפשר לכל יהודי למצוא את המקום שלו. לכן זה שנהגו בכמה מקומות לקטלג, זה רק של בני העלייה, רק של אברכים, ורק לא בהכרח שזה מה שגורם להשראת שכינה, אולי דווקא זה מה שגורם לסילוק של השכינה. איפה יש מושגים כאלו בתורה? אדרבה, אהבת ישראל זה לתת מקום לכל יהודי
דווקא נאמנים עלו מדברה בעל שם טוב הקדוש. בעל שם טוב הקדוש מביא סוד עצום, עד הדור של, אולי נתחיל קצת שלב לפני, עד הדור של רבנו ארי היה משהו אחד בעולם. מדור של רבנו ארי התחיל דור חדש שנקרא עקבתא דמשיחא. ומאז כבר התחילו עניינים אחרים להשתלשל בעולם. זה השפיע גם בסוגי הנשמות שירדו, וגם באופן ירידתם של הנשמות לעולם הזה. מי הדור של הבעל שם טוב, הייתה עוד ירידה. עד הבעל שם טוב, ידעו לזהות את סוג הנשמה, ולאיזה עולם היא שייכת, ולאיזה בחינות, ובכל מיני ספירות ועניינים, ידעו לזהות את זה, אפילו לפי העיסוק של האדם. מדור הבעל שם טוב השתנו העניינים, ואפילו נשמות שכבר השלימו נרן, ונשמות האצילות, שנשגבות ביותר ונדירות ביותר, יימצאו בין פשוטי העם ממש. כשהבעל שם טוב הגיע לטורקיה, והסתכל שם, הוא היה בשוק, בהלם, שבורה מתהלכים בין המון העם, דלת העם, נשמות נדירות, כמו של ימי קדם. לא עלה לדעת שיש דבר כזה, שלא ראה בעיניו. בעיני הבדולח, הקדושות שלו ראו מסוף העולם ועד סוף הידוע שהבעל שם טוב. אורחות האדומה אלוהים לך העולם, שהכל נהיה מגבור. ידוע שהבעל שם טוב, זכותו יגן עלינו, היה בעיני בשר, רואה 400 פרסה. כמו נגיד 1,600 קילומטר. מה זה 1,600 קילומטר נגיד מפה לעיראק? היה רואה בעירייה גשמית, עירייה רוחנית, מסוף העולם הסוף הוא כפשוטו. היה בעין אחד מסתכל על מה דעתה, והעולם הבא, והעתיד לבוא, וגן עדן תחתון, ועליון, וגיהנום, וכף הקלע, וכל המקומות, ולא נבצר ממנו כניסה וגישה לשום מקום ושום מחל. העיל בכל תרין ולד ימחה בידי. נכנס בכל הדלתות בכל השערים, ואף אחד בעולם לא יכול לעשור בעדו. יש מלאך מאוד מאוד קדוש ונורא מאוד. הוא נקרא שר התורה. היום כל אדם שלישי שלמד משהו קוראים לו שר התורה. בשמיים רק מלאך אחד נקרא שר התורה. ומזכירים ומכוונים את השם שלו, לא מזכירים, מכוונים את השם שלו בשמחת תורה, שמסיימים כל החמישה חומשים, יופי א' למד. הוא מלאך קדוש ונורא מאוד. הוא אף פעם לא היה בעולם הזה, רק במתן תורה פעם אחת הוא ירד, ופעם שנייה בעל שם טוב הוריד אותו בסיבת איזה עניין, משך אותו פעם לכאן. בעל שם טוב זה אין סוף ממש, זה לא שייך לתאר את עומד הדעת בכלל, לעכל מה זה. וכל זה נכלל בכלל עניין הזה, שכבר עושים להיזהר שלא יש שום פנייה. לכן אם רואים מקום שמצליח, בגלל שהוא עושה לשם שמיים. שם שמיים זה לא שום דבר. תניה קדישה כותב, אפילו אדם לומד תורה, אסור שיתערבב שום פנייה. אפילו לא להיות תלמיד חכם ולא שום דבר. אלא רק כדי לעשות נחת רוח ליוצרנו. בכוונות מובאה, הביא ידידנו, אדון רבי יעקב עדס, הבאנו גם אנחנו בעניותנו בחילה בארץ, שתי כוונות בסיסיות שיהודי יכוון בלימוד תורה. כוונה הראשונה, לחבר נשמתו להשם יתברך, כוונה שנייה להמשיך אור מהשם יתברך על נשמתו. ושבונים את הכנסת ובית המדרש, להיזהר מכל נגיעה, וגם לא קמצות של איזה אינטרס של משהו, או חס ושום נגיעה של כבוד או של משהו. רק שיהיה נחת רוח ליוצרנו, שכל יהודי יוכל למצוא מקום לשפוך שיחתו לפני השם. ואז מכוח אהבת ישראל, שנוטעים בקירות של בית המדרש, באוויר של בית המדרש, גם התפילות שם נשמעות ומתקבלות, ואז פועל ישועות בקרב הארץ. נמצאנו למדים היום, מהזכות שלמדנו ועשו לי מקדש, על הגדולה הזאת של לגרום להשראת שכינה בישראל. גם בזוהר בשלח, דף נון ט', שם הוא מעריך הרבה, בביאור המצווה הקדושה לבנות בית המקדש של מטה, כן בית המקדש של מעלה. כמו שנאמר במכון, לשבתך
פעלת אדוני במכון לשבטך שצריך לבנות בית המקדש למטה ולהתפלל בתוכו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז מה זה בית מקדש שמתפללים בו? בית כנסת. ועוד שהיה בית המקדש קיים, אז היינו מביאים קורבנות בפרים, האלים, בכבשים, עבודת הקורבנות הייתה מחפרת לנו. עכשיו שאין בית המקדש ואין לנו כל שיחפר בעדנו, נשלם מה? פרים שפתנו. לכן על ידי התפילה, בתפילה בהתבוננות, בהעמקת הדעת, עם הכנה נכונה, זה גורם להמשיך שכינה למטה בתחתונים בכלל, ולקבוע דירתה של השכינה בנפש האדם בפרט. ביותר בחסידות העריכו, למי שזוכה לקבוע לימוד חסידות לפני התפילה, אפילו רבע שעה, 20 דקות, ולהתבוננות. אבל זה לא בתשע בבוקר, שקמקום, שלא יפסיד קריאת שמה בעונתה, שאז אמרו בזוהר, ברוך אל בארץ א' פרק א' ענף ג' סעיף ח', שהבאנו שמה שמי שמאחר קריאת שמה בעונתה אחת זה שלום, נודה לשמיים כל אותו היום ורח רע עולה מנשמתו ולא הסיר זוהמה ששמח בן וגונדה דילה מיני וכמה דברים לא פשוטים. אבל שאדם זוכה לקום מודם וגם ללמוד חסידות לפני התפילה, זה מפתח למוחין דגדלות. בפרט מי שרוצה לקבוע מה שנקרא רחבת המוחין והדעת שלו, לזכות להשגת תורה, יהיה רגיל מאמרים של הרבי הריאץ. מאמרים שלו פותחים את הלב והנפש בצורה שאי אפשר לתאר. ולא חייב להספיק, אפילו אותו מאמר 200 פעם. עד שהאותיות של המאמר ירוצו מול העיניים. אדם יראה כמה המאמרים שלו פועלים בנפש האדם בצורה בלתי רגילה. קחו למשל דוגמה מאמר ויבוא המלאק בספר המאמרים בתפרש פחת. יש 3 כאלו מאמרים. דווקא בתפרח, בתפרש פחת ויבוא המלאק. תראו איך הרב מפרק שם לאט לאט. כל קטע יש לו סיכום. כל קטע עוד סיכום. עוד סיכום קצר. זה עוזר להכניס את הדברים עמוק עמוק. שאדם יהיה רגיל קצת. רבע שעה 20 דקות לפני תפילה כל יום, כמה דקות כאלו, פתאום מגיע לקריאת שמע דאורייתא, הנחת עליו איזה 200 טון של איזה אור מכיסא הכבוד, אחר כך בעמידה, בהתלהבות, התרפקות, ואז התחיל להרגיש שהתענגת על הוויה, מתוך שהתקיים בו ריש הדקרה והתענגת על הוויה, התקיים בו גם סייף הדקרה, ויתן לך משאלות לבך. פתאום אדם מרגיש את החיבור והצימון לאלוקות, איפה הוא בא לידי ביטוי ואיך התפילה נשמעת ומסייעין אותו מן השמיים ועוזרין אותו מאוד מאוד, וזה מעלת מי שזוכה לדברי הזוהר הזה. לכן מצווה אומר הזוהר הקדוש לבנות בית המקדש למטה, כי אין בית מקדש למעלה, מכון לשבטך, מכוון לשבטך, מקום ש היסוד שלו מיועד להשראת שכינה. לכן סור שיהיה מחלוקת, שלא יסלק שכינה, אלא הכל בהנהגה אחת, להתפלל בתוכו בכל יום, לעבוד את הקדוש ברוך הוא. לכן אשרי אלו שזוכים להיות משקים מקום, לפתוח בית הכנסת, להיות מהעשרה הראשונים, ואז שאמרו בגמר הברכות, אדם רגיל לבוא כל יום לבית הכנסת, יום אחד לא בא הקדוש ברוך הוא משאיל בו, שמדוע פלוני בני, למה לא הגיע? מרגיש טוב? הכל בסדר, הוא נסע, למה נסע לי? אם נדוע מצווה, הלך נוגע לו. הקדוש ברוך הוא מברך אותו, כשאדם מוסר נפשו לבית כנסת, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו ביתר סעד, ביתר עוז. דו לכם, יש מדרש רבה, מפליא מאוד, מפליא מאוד. שם המדרש מביא, זה ראיתי, עם אבא עטרת ראשי רבי יורם מיכאל לפני המון שנים. ושתי דעות במדרש, כמה היו בעם ישראל ראויים לפני יהושע בן נון להנהיג את העם. אחד אמר, יהושע היה מספר 6,000, כלומר 5,999 יהודים בעם היו ראויים לפני יהושע להנהיג את העם. דרך היום עושים פריימריס, אתה מקבל מקום 6,000. אפילו לא ראש ועד באיזה שכונה, מי רואה אותו בכלל? ישוע היה מספר 6,000. ואחד אמר ישוע היה מספר 18,000.
כלומר 17,999 היו לפניו רואים להניג את העם. כך את למשל אלעזר, נגיד כהן, אז איתמר אחיו, כך הנשיאים, כך ראשי סנהדראות. 18,000 לפניו. בין אם נאמר שיהושע מספר 6,000, מספר 18,000, שתיהם זה קשה, איך הוא טיפס, איך הוא זינק, ואיך הוא עשה כל הקפיצה הזאת. הוא גם לא היה במקום הזה בכלל, הוא היה מקטני השבטים. והפסוק אומר, יהושע בן נון נער, להמיש מתוך אוהל נער. אתם יודעים בן כמה היה אז? כתוב קורונר. היה בן 96. מי זה פלוני? זה פלוני נער בן 96. זה לא נתפס. לפני 30 שנה, קצת יותר, אני זוכר אבא סיפר לנו, הוא הלך לקנות בשר באיזה חנות, לכבוד פסח, היה חג פסח, היה בירושלים, נכנס שם לזיקה צביה, באו לפניו, אז הוא קנה מה שקנה, כמה דברים לחג, לבית, והשגחה טובה שזה הייתה, לא בכל מקום נפוצה, ובאו לפניו, שלושה, וכל אחד מהם הוא ראה אותו מרים רבע עגל על הכתף, עגל, רבע, חצי עגל ככה על הכתף, מה שמגזע עושה, בן אדם עושה, בא הראשון עם רבע עגל על הכתף, שני עם עוד איזה רבע או חצי, והשלישי גם כמו, שלושתם ביקשו ברכה לזיווג, הסתכל עליהם, אחד אמר לו שהוא צעיר רק בן 75, ואחד בן 80, ואחד 85, והם שלושה אחים, ושלושתם רווקים, עדיין עם העבודה, עם הבשר, אתה רואה שכל אחד נראה כמו עגל, מרים חצי עגל, רוח צעירה מאוד, אמרו שהם צעירים, רק מ-70, 75, 80, 85, היה התפלא על זה, היה ממש בהלם. כמה אתה מכיר, כתוב קורונר, היה בתה למשה רבנו, אומר המדרש, היה תמיד מגיע ראשון לבית כנסת, מארגן את המקום, מנקה אותו, מבריק אותו, מטטה אותו, מבריק, מצחצח אותו, אף פעם לא תראה, זה נייר טישו, זה קורס, זה שירית, כל ספר יש לו כתובת, כל כיסא יש לו מקום, כל דבר יש לו מקום, בית כנסת כמו בית מרקחת, בית מדרש, ובסבלנות, אף פעם לא יעיר, לא יתפוצץ על אנשים, הכל בסדר, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה מכבד את הבית שלי, אני אגדל מעלתך. כי מי שזוכה למסור נפשו בית כנסת, הקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו. וזה זכות להיות ממקימי בית כנסת ובית מדרש. בפרט שאדם מגיע לאזור חדש שנבנה. עד שיגיד צריך, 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 אומר הרבי חסיד, צריך להיות פנסאי. קוב, תזכיר דירה, תהפוך אותה לבית כנסת, אין מקווה, תעשה מקווה, במקום להמליץ המלצות, תקום, תעשה מעשה, אל תפחד, כסף מנהלן, חזקה מי שעושה לשם שמיים, קדוש ברוך הוא שולח לו, ומסייע בידו, ולא צריך לדאוג, שעושים לשם שמיים, לא רואים תקלה, רק ברכה, ובפוסקים הביאו, כופין על בניין בית כנסת ובית מדרש וחיזוק בדק הבית. למה? צריך, כתוב שולחן ערוך באור החיים קופנון, כופין בני העיר זה את זה לבנות בית כנסת, לקנות להם גם ספרים, תורה, נביאים, כתובים. למה אם אין מקום לציבור ללמוד, כמו בית כנסת דחוק, לחוץ, צפוף, קטן, או בכלל אין, הדרבה, יש בזה כבוד גדול לשכינה הקדושה, יפה ללב וסימן כופנון, הפליג בדבר הזה מאוד, יפה ללב היה גאון גדול, קרור אלור הרבי רחמים, ניסי מתחק פלאג'י, הוא היה, ככה שומעים, טוב, בסדר, יותר טוב, יפה ללב היה, חסידה קדישה, 200 שנה, הוא היה בן של רבי חיים פלאג'י, והוא כתב 9 חיבורים על שולחן ערוך, הוא עשה משהו יפה מאוד, הוא שילב, בפירוש שלו הרבה הלכה וקבלה בשפה פשוטה, יחסית. על סדר הטור, שולחן ערוך, מאוד מאוד יפה. הוא עשה 9 חיבורים, לראשון קרא יפה ללב א', יפה ללב ב', יפה ללב ג', יפה ללב ד'. הוא, יש לו הרבה הברקות מאוד מאוד יפות, גם מאוד מיוחד. היה לו שיטה וגישה גם מיוחדת מאוד.
הוא מביא בפתיחה של דברי הטור, התגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בורו, שמאור השחר, זו שאלה מה כארי, מבחינה הבאים, אז יופי, למה כארי? לכאורה, אומר, אם נעשה סיבוב, יש בחיות, יש כמה חיות, יותר גיבורות מאריה, למשל פיל יותר חזק מאריה, אז תגיד, התגבר כפיל, מה? מה הרבותה? מה העניין של אריה? בחבד מתרצים, תרוץ מבריק מאוד, אדם רגיל וישן בלילה, ישן שינה עמוקה, התעורר, כמה זמן לוקח לו להיכנס להיות בפוקוס ככה, כמו שצריך. תן לו יקום, מתמתח, התרגל, ניטול ידיים, קרא בזושה, התבלו במקווה, ישתה איזה כוס קפה. קח לו כמה דקות. האריה לוקח לו שברירי שנייה, משינה עמוקה עמוקה, עד שמגיע למהירות של 100 קמ"ש. שברירי שנייה, אתה עוד לא מעכל שהוא זז, הוא כבר ב-100 קמ"ש. זה מבריק מאוד. והרב אומר, שם יפה ללב, הזכרתי אותו, נאמר משהו בשמו, ושניכנס לעניין שלו כאן. אז הוא אומר, שלחו מדענים, כל מיני חוקרים בטבע, גיבורים מאוד, אנשי מלחמה, לחקור בדבר הזה, למה כתב רבנו, בתור התגבר כארי, לעמוד בבוקר לעבודת בורו. הלכו לג'ונגל, ובאו לארי אחד בשקט, עם בד שחור, קשרו לו על העיניים בד שחור. סגרו לו את העיניים, באותו רגע, כל הכוח שלו נשר. כמו כבש נהיה. אריה, סגרו לו את העיניים, נהיה כמו כבש. מושכים אותו ברעמה, מוליכים אותו, לא, חזור, כל בסדר, לא קרה כלום. לא קרה כלום. זה פלא, אריה גדול, מלך, כזה גיבור. לא משפיע כלום. אבל פלא פלאים, ממש פלא פלאים, פלא פלאים, שחררו לו את הרצועה הזאת השחורה בעיניים, הוא מסתובב והוא לא תוקף עד שהוא רואה את היעד. עיקר הכוח של האריה זה לא בפיזי, בזרוע, זה בעין שלו. הכוח שלו זה בראייה שלו. אומר הרב, כוח של יהודי זה הראייה שלו. שיהודי מקדש את הראייה שלו, ולא נופל בעניינים לא טובים, גם אסור מרע לו להסתכל על דברים שמגרים יצר הרב בנפשו, גם לא להסתכל, אומר הרב, בצרות עין על הזולת, רק בעין טובה. בנועם אלימלך הוסיף, מבט שלישי של קדושת עיניים, לא להסתכל בכלל בענייני החומר של העולם הזה. אפשר מה שאדם צריך לעבוד אותו יתברך, אכילה שתהיה כמו שכתב בשולחן ערוך, אור החיים רש למד א', כל מה שיהנה בעולם הזה, לא יכוון ענת גופו, אלא לעבודתו יתברך, כל דבר גורם עבודתו, אבל לא לשום תאוות של העולם הזה. כשאדם יודע לסתום את העיניים בחי יסוד על מעדין, אז זה מוסיף בו כוח ועוז וגבורה, ומביא לו גם מלכות וממשלה. מכל מקום שבונים בית כנסת, משרישים בבניין קדושה נוראה. איך? א', בכוונת הלשמה של הבונים, במניע לפעולה, שהמניע הזה לא בשביל חס ושלום נעשה לנו שם, אלא לגדל כבוד השם. וכמו שבית המקדש הכיל כל יהודי, בלי סנקציות, אם הוא מפה, משם, מהעדה הזאת, או צורה הזאת, או כיפה הזאת, תראו בכותל, מעולם לא זזה שכינה בכותל המערבי, בא אחד ספרדי, אחד סאטמר, אחד בלז, אחד חבד, ואחד הזה עם כיפה קרטון, ביחד עושים עניין, הוא מתגדל ומתקדש מרבה. יבואו 9 מקובלים, 9 ראשי ישיבות, אין להם עניין, לא יכולים להגיד קדיש, יבוא איזה כיפה לאחד חמוד של קרטון, יאללה, מצטרף, עכשיו באה שכינה, ראית? מול שכינה, אין סנקציות, שבונים בית כנסת, אסור לעשות כל מיני משחקים, צריך לרומם בית אלון, בפרט, לאור מה שאמרנו, אבל שם טוב שם מקודם, שבדור הזה, התערבבו מדי הנשמות, בועיל ומאוד מאוד מעורבבות,
אז נמצאת על אמת שנשמות גם עתיקות מאוד, קדומות מאוד ונדירות מאוד, מציאות דווקא בין דלת העם, בין אנשים פשוטים. זה התשובה, למה מצאנו הרבה צדיקים מופלגים, בעלי שיעור קומה, שהם מאוד מקרבים לדלת העם. לפעמים היו מזהים בדלת העם נשמות מאוד מאוד נדירות, ויכול להיות שהם בכלל לא קשורים לעולמה של תורה, אבל עדיין יש כאן נשמה שאין לה קץ, נדירה מאוד. כדי שהצדיק מתחבר איתו, זוכה להמשיך הרבה השגות של תורה וקדושה ודברי אלוקים חיים מאותה נשמה גדולה. מי שהיה קרוב אצל עטרת ראשון בבא סאלי, אצל קודש קודשים הרבי מלובביץ', זה מאוד בלט. ראית שהם ידעו לזהות דברים שעין לא יכולה אף פעם לזהות אותם. דברים מאוד מאוד נדירים. ברוב ימיו של אבא זה מאוד בלט גם אצל אבא. היה הרבה פעמים באים ראשי ישיבות וגדולי תורה, ושתי דקות מסיים איתם. ובאים דלת העם ויכל לדבר איתם 40 דקות. ושאלתי כמה פעמים אותי עולמה, ואז שהוא ראה לי כמה דברים, זה היה פלא פלאים לזהות את זה, ולראות מבהיל את הנפש ממש, עד אחד מדרגתם ומעלתם של הצדיקים הגדולים. וזה המעלה דווקא של הדור שלנו, נקפת עד המשיכה. גם ככה כל הנשמות מורבבות, סוד לעשות הבדלה באף אחד. גם מי שרוצה להצליח, אף פעם לא יראה גופים. כלל יהיה בידינו, שכך קיבלנו מאבותינו ורבותינו. מי שרואה גופים, לא רואה נשמות. מי שרואה נשמות, לא רואה גופים. פעם אחת, הגיעה אישה אחת, אצל עטרת ראשון הרבי מלובביץ'. היה לה איזושהי בעיה קשה מאוד. היא הגיעה מבונוס איירס, בארגנטינה. בטיסה ספיישל הרבי, בשביל איזו צרה גדולה שהיה לה, והייתה חייבת הכרעה של בעל ראייה. אין בעל ראייה גדול יותר מרבי מלובביץ'. גם בבא סאלי היה מתבטא לפנה ממש, ממש ביטול היה. אני זוכר שבבא סאלי התבטא כמה פעמים על רבי מלובביץ', הסתהיק לי שזה מגיע לו הכל. שמגיע שליח מהרבי לבבא סאלי, בבא סאלי היה עומד מלוקמתו, לכבוד שהגיע שליח מהרבי. פעם אחת אבא ישב איתו, והגיע הרב ישר, יזכר לטוב חתן שלו, שהוא שליח של הרבי בנתיבות, והוא הגיע מחודש תשרי מהרבי, אז הרבי שלח איתו לבבא סאלי לקח, הוגה קטנה. אז בבא סאלי קרא לרבנית, יזכר לטוב, אמר לי לפורר את זה, לפרורים, להכניס את זה בעוגה של שבת, ומהעוגה לקחת את פעם אחת תיכה לשבת הבאה, ככה עד פסח, שבכל שבת יהיה משהו מהרבי. כל כך בבא סאלי יחשיב כל תנועה של הצדיק הקדוש הזה. אז היה שם הדבר פלא. הגיעה אותה גברת מארגנטינה אצל הרבי, ואין לה בעיה קשה, חיכתה במוצאי שבת, זאת אומרת שחלוקה דולרים, אז יש תור ארוך של יהודים, אחר כך נשים, בהתחלה גברים יהודים, נשים, אחר כך גויים, אומות העולם, השתבח שמו. אז היא עמדה בתור הזה 8-9 שעות, זה רק תור רץ, זה לא תגיד יושבים, שיחות, כוס קפה, רץ. על שבריר שנייה מול עיני הבדולח שלו, באים מסוף העולם והצפו גם ברגל שווה. אז היא הגיעה, התור שלך איזה 8-9 שעות, שכחה על מה היא באה. פנתה אליו, אמר לו מחילה מכבודו, אני בשנות ה-50, עם כל מיני מגבלויות כאלו וכאלו, מהלך התשע שעות האלו הייתי צריכה כמה פעמים מחילה למקום חשוב, ולטעום משהו, ולהתרענן, ולשבת ולקום, וכל מיני עניינים שצורכי הגוף, וכבודו כבר 9 או 10 שעות, עומד זקוף עם אותו חיוך, אותו מאור פנים, והוא בן 90 שנה, הוא בשנות ה-90 שלו, ואיך יכול להיות, מה, הוא לא עייף, הוא לא צריך לאכול ולשתות ולהתרענן ושירותים, מחילה. מסתכל בעיניים הקדושות ואמר משפט קצר, אבל מכיל הכל. מה, למי שמונע מרגליות לא מתעייף. דרך משל, עכשיו 1 בלילה. היה לכם מבצע בעבודה של 48 שעות מטורפות. לא היה אפשר לעצום עין דקה אחת, היה מבצע 48 שעות,
שהייתם בעבודה רצוף, תפילות שמה, לא ישנתם, לא אכלתם, 48 שעות. עבודה לחוצה, פחד. אבל עברתם את המבצע בהצלחה, הגעתם הבית עכשיו 1:30 בלילה, העיניים עצומות לבד, מחפשים רק מיטה. אוכל לא נורא, מחר נאכל. אבל קודם כל לישון. מורים לך עוד דקה, מורידים קונטיינר בחצר של הבית, 40 פיט, 24 מטר, כולו יש בו משטחים של מטח, של דולרים, של 100 דולר ושל 500 יורו, ושל כחולים כאלו של שקלים. מה שתספיק לספור עד 4 בבוקר שלך, ב-4 מרים עם את הקונטיינר. אני בטוח אותו רגע, אדם יקבל כוח של איזה שינדלד, ויתחיל כמו איזה פרפר לספור, ואולי יפספס כלום, במהירות הבזק. למה? שהמחמדה לכסף, לא אוכל, לא שינה, כלום לא יעמוד לו. למה? תראו רק הסיפור הזה חיוכי, וילחם רק המחשבה הזאת. רק המחשבה, מה עושה מצב רוח? מה הרבי לא תגברת? מי שמונה מרגליות, לא מתעייף. אם אתה רואה יהודי לפניך כמו יהלום, אתה לא תתעייף. כשמתחילים להסתכל איך נראה, ומה הצבע שלו, מה העדה שלו, ומה הכיפה שלו, ולאיזה חוג הוא משתייך, זה כבר פסול מעיקרו. זה בכלל לא עבר. בית כנסת זה מקום של גילוי שכינה. גילוי שכינה זה בכל. וזה מפתח. ולכן הפליגו מאוד בשבחו שמי שבונה אפילו דבר קטן בבית הכנסת. היפה ללב מביא דברי ארוחות יושר, שם בסימן קופנון באור החיים, שקופים לחזק את עניין בית הכנסת, כמו שקופים כל מצוות עשה, משום שמצוות עשה לבנות בית הבחירה, לחזק בדק הבית נמר ועשו לי מקדש, וכן הוא גם מצווה לבנות ולחזק בית כנסת, טוב במקום ישן, בלוי, אסור שזה יהיה בלוי. יום אחד באנו לשיעור באיזה מושב אחד, היה אולי 300 נורות בגג, אולי 4 עבדו. אני לא מגזים, כולם שרופים כזה ישן. זה מעליב מאוד, צריך לקרוא על דבר כזה. היה מסורת נפש על כבוד של בית השם, הכל מאיר, הכל דולק, הכל נקי, הכל מצוחצח. אפילו מי שמנקה בית כנסת, מעלה שלו גדולה, מתחזק את המקום, כמה זה זכות גדולה מאוד. וכל רגע שאדם מתעסק עם בית כנסת, יבקש בקשות, והקדוש ברוך הוא ממלך חפציו. הוא דואג לביתו של השם, והשם דואג לבית שלו. וכן אבי, בעזרת השם בקרוב, אתה דואג לבית השם, שמדאג לך לבית. תרתי משמע. גם זיווג וגם ילדים טובים. כל הבונה כותל, אפילו דבר מועט לבית כנסת, הזכות שלו עצמה. שום בניין, אפילו דבר קטן, שיפוץ קטן לבית כנסת, זה זכות גדולה. שעניין בית הכנסת היא מצווה כללית, ותחתיה הרבה מצוות פרטיות. והמעלה שלו גדולה מאוד. כל עבודה מהם, כל אחת ואחת, לשם השם יתברך. כך הביא רבנו בחיי, בקד הקמח לפני 1,000 שנים. תראו איזה חשיבות. אז כל זה, זה בכלל, ועשו לי מקדש. אז בואו נסכם. ביום יום שני דיברנו, אתמול דיברנו באשדוד, ועשו לי מקדש של עניין של השרת שכינה באדם. איך בקרבנו ממש תחנה השכינה. איך לגרום שאדם יכיסא ומרכבה לשכינה. איך להיות היכל השם והיכל השם מה, וקרבנו ממש תחנה השכינה. איך גורמים שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו תדיר. איך גורמים שכל בן וכל בת והאישה יקרה ואתה בעצמך תמיד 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 זוכים להיות כיסא והיכל ששכינה שורה בו. מרכבה ממש. והיום ראינו קומה שנייה על העניין הזה, ועשו לי מקדש על בנייה שותפות בבניין של בית הכנסת, בית מדרש. וכשמתנדב אדם לבניין בית הכנסת, או מסייע בבניינו, או בקיומו, ייזהר שיכוון לשם שמיים. וכמו שהזכרנו מקודם דברי הזוהר, שמה שנאמר בבראשית שמה, בראשית דף קפה אומר הזוהר, הם הגיבורים השם העולם אנשי השם, ואילן אינון מסיטרה דאילן נתמר בו, נגיד זה בעברית, אלו הנמשכים מצד אלו שנאמר עליהם בפרשת נוח,
אבא נבנה לנו עיר, דור פלגה, ונעשה לנו שם. כמו מצד דור פלגה, שהם בונים את הכנסיות, הם בונים את המדרשות, ושמים ספר תורה, ואתרה על ראשו, ועושים הרבה ספרי קודש, וספריות יפות, והיכל. אבל זה בכלל לא לשם שמיים, זה לשם עצמם. זה לשם עצמם. שאלת השאלות, מי במרכז? קודשי בריך הוא במרכז, שכינת עוזנו במרכז, שכינה לא תזוז משם לעולם. אבל אם אני במרכז, אז זה כבר פסול מעיקרו. בעבור כך שהם בונים, והם עושים בניינים מאוד יפים, מאוד גדולים, מאוד מפוארים, אבל לא לשם שמיים. סתרה אחרה מתגברת על המקום שם, ויוצא משם תקלות ודברים לא טובים. כלומר, מסקנה, לא העיקר לבנות, העיקר שיהיה לשם שמיים. ושעושים למען שמו באהבה, סימן לזה שיהודים להכיל כל יהודי, לקרב כל יהודי ולתת מקום לכל אחד וכבוד לכל אחד. ואיגוף הזה המקום לקבוע את הקנון, למשל כמו שהזכרנו מקודם, דברי החיי האדם, שהעתיק את הזוהר, שאסור לסוח שיחת חולין למשל, או אפשר לאור על ענייני הקהל, לקרב ליבם של ישראל, ללמיינים, לשיעורים יפים, לשאר הפעילות שאפשר לעשות בקרב אחינו בית ישראל, ולקרב ליבם, צעירים, כל מיני מצבים שאפשר לקרב אותם, זה זכות גדולה מאוד. וצריך שיהיה בניין לשמה, שמקמת בית הכנסת, דומיה, זה בניין בית המקדש, ואתם זה אסור לבנותה על ידי גוי, כאשר אפשר על ידי ישראל. יש משהו אחר, שקבלן יהודי, הם מחזיק פועלים ערבים, זה חמור בלבד, זה חמור באלמה, אין בעיה, אבל מי שמכתיב את הכסף, זה יהודי ולא גוי, גם לא כדאי, לקבל מהם, אם כי יש תשובה גדולה בפוסקים, אם מותר לקבל מגוי, נשאלתי בזה כמה פעמים, מי שרוצה לסמוך להקל, יש לו מה לסמוך להקל, הרבה חסידים נמנעו מזה מלקבל מהם, ואם קיבלו מהם, והם חייבים לקבל שום דרכי שלום, בנו בזה דברים של תועלת הרבים, אבל לא של הקדושה, נגיד בית חולים, נגיד כל מיני עניינים של תועלת לרבים, אבל פחות, יותר דקדקו שלא יתרום בית כנסת או בית מדרש, דברים שבקדושה מהם. לפעמים יש עסק שיש בו גם שותף גוי, אבל בעיקר רוב הבעלות זה יהודים. לפעמים השותף גוי הוא כשותף לא שצריכים לכסף שלו, אלא שהוא מתחזק את המקום, נגיד איזה מפעל מסוים. ובעל, מי שבעל המפעל באמת זה יהודי, אבל אין לו זמן, הוא אדם עסוק, אז הוא שם אותו בתור מנהל, כדי שימצא עניין במקום, נתן לו זה אחוז מסוים מהמקום. ובזה שיש לו שותפות, אז הוא מתפעל את זה, ומגדל את המקום עם האינטרס שלו. יש כלל שאומר הזוהר, שגוי אף פעם לא יודע מה זה לעשות לשם שמיים. אין לו מושג צדקה. יש גם חידה כזה. אצל גוי אין מושג צדקה. אצל גוי יש מושג, כל טיבו דאב דין לגרמי הוא אב דין. אף פעם אין אצלו מושג לשם שמיים. לעולם אצל גוי יבוא אינטרס, בלי אינטרס הוא לא עושה. אז גם זה מציב שם ככה, לכן העבודה אצל יהודי היא שונה. היא מאוד מאוד שונה. כשיהודי עושה לשם שמיים, זה עושה הרבה הרבה רושם. לפעד בדור שלנו שהחושך יחסי ארץ, וערפי לאומים שזוכים לרומם כבוד השם ולעשות לשם שמיים, זה מביא למצב מאוד מאוד חשוב וגדול. זה גורם להשורת שכינה בישראל. וצריך להיזהר ממש בקדושת בית הכנסת. בקדושת בית הכנסת גבוהה ביותר, כמו קדושת ההיכל. כך הביא רבי יונתן לייבשיץ, זכות להגן עלינו ביערות דבש, בדורש לחיזוק ותיקון בית הכנסת. מרדע, זה לשונו. כי קדושת בית הכנסת הוא ממש כקדושת ההיכל, כמו קדושת בית המקדש. ולכן היטיבו את אשר עשו ליפות ולרומם בית השם וללבן הכתלים, לשפץ אותם, שהכל יהיה מבריק, הכל יפה, הכל נקי, הכל מכובד. וכבר מבואר בתוספתא, שבכל שנה היו מלבנים את ההיכל ומשפצים את המקדש, להראות כי זהו תכלית האדם והוא ביתו, בית קבע פרוזדור, לעלות משם לשמיים. אדם קבוע בבית כנסת, הקדוש ברוך הוא משאיר שכינה עליו, המקום שלו,
תמיד, תמיד מתנהל. יש בכמה ספרי קבלה וכמה ספרי חסידים שהביאו הצדיקים שהיו כל ימיהם קבועים במקום קבוע, גם אחרי הפטירה שלהם יש הישארות נשמתם במקום שלהם. כי שם הם קבוע את רוב ימיהם, יש הישארות שלהם ממש, וזה ניכר בהרבה מצבים. זה ממש ניכר. שעכשיו הולך ב-770, הוא נושם את הרבי כי לא הרבי בפנים. נושמים אותו. למה שהוא קבע את החיים שלו שם, והקביעות הזאת יוצרת רושם. והרושם הזה הוא עז מאוד בנפש. וזה שער הכניסה של האדם למעלה. וגם בתנא דבאליהו רבה, בפרק י' הפליג בשבחו בשכר שמגיע למי שבונה בית כנסת. אמר, ואתה שואה דבורה, זה הפטרה של פרשת בשלח. זה שופטים ה'. מה נתנבאה דבורה לישראל? אמר אליהו הנביא, לקח אמרה דבורה לישראל. ומי נפרע הקדוש ברוך הוא להם לישראל מן הגויים? בבני אדם שמשכימין ומערבין לבתי כנסת. בית המדרש, עונים אמן, מברכין את הקדוש ברוך הוא בכל יום, אמן יש מרבה, ברוך הוא ברוך שמו, תפילה, שיעור תורה בזמן. ומי שמשכים מערב לבית הכנסת השלים לעשרה, עלינו אומר, פדה בשלום נפשי מקרוב לי, כי ברבי מיהו עמדי. הם אלו שפודים את השכינה, מי אלו שקשורים בשכינה, מי החברים של הקדוש ברוך הוא, חברים, מי אלו? אלו שזוכים להיות משכים מקום לבית כנסת. דבר אחר, שמיתנו צדקות אדוני, צדקות פרזונו בישראל, עיר קטנה בישראל, ועמדו בנו בית הכנסת בית המדרש, שחו להם חזנים, שחו להם למדי תינוקות, תלמידי חכמים שמוסרים שיעורי תורה ברבים, מזכים את הציבור, נמצא בתי מדרשות מרובים בישראל, שנאמר אחר כך, אז ירדו לשערים המדרוני, בתוך שבתי כנסת ובתי מדרשות מרובים בישראל, אשר מי שמתחדש דברי תורה על פיו, וכל מי שמחדש דברי תורה על פיו, דומה כמי שמשמעין אותו מן השמיים, ואומר לו, אחר כך אמר הקדוש ברוך הוא, בני, בני לי בית המדרש, שכר גדול שיש לי באוצרי שלך, ובשבילך אני מציל את ישראל. כלומר, שיהודי זוכה להתאמץ בבניין של בית הכנסת. בניין תרתי משמע גם בניין פיזי, גם הבניין הרוחני של בית הכנסת, ההנהגה של בית הכנסת, התקנון של בית הכנסת, הקדושה של בית הכנסת, הקירות שלו, השמירה לניקיון שלו, לטהרה שלו, לכבוד שלו, וכל המרכיבים האלו, גורם לנחת רוח ועילוי גדול לשכינה הקדושה. צריך להיזהר שיהיה הכל לשם שמיים. במעלה שמי שמשפץ בית כנסת היא עצמה ביותר. כל קטם שאפשר לסלק עם בית כנסת, כל ברק שאפשר להוסיף במדרגות, בקירות, בגינה, בפנים, בחוץ, לפאר ולרומם בית אלוהינו, זה זוכה להשרות שכינה בישראל ולקרב את הגאולה ברחמים. אבל דנו פוסקים, מי עדיף? יש עכשיו סכום כסף, או להחזיק תורה, נגיד לשים כל אלה ורחים במקום, תקציב של כל, נגיד, לשנה, או לפאר בית הכנסת לשפץ. אין לשתיהם. או לזה או לזה, להחזיק תורה קודם. למה? סברה פשוטה. מתוך שיחזיק תורה, יגדלו בתורה, כל אחד מהם, יהפוך להיות שליח של השם, יצא עוד שליח לעולם, עוד תמיד חכם, יצא עם קהילה פלונית, זה אלמונית, כמו קהילות רבות, ועד רבה מקהלות ברכו אלוהים, ברובה מדרת מלך. זה משם הרבה מורה הוראות, וזה נכון. יש גם בירושלמי, שקלים פרקי רבי חייא ורבי הושעיה, אבו היו הולכים באזור של, בכנסת בלוד, לא רחוק מכאן. אמר רבי חמא לרבי הושעיה, כמה ממון שקעו אבותיי כאן, כמה כסף השקיעו במקומות האלו. אמרו לו, כמה נפשות שקעו אבותיך כאן. מה, לא היה שם מי שיעסוק בתורה? קורבן העדה פירש, נראה שהיה לרבי הושעיה, ידוע לרבי הושעיה שהיו עניים בני תורה בזמן ההוא, שבידלו תורתם מדוחק הפרנסה. אמרו, והראו לאבותיו של רבי חמא, במקום להתעסק עם בניין של הרבה בניינים, את הכסף הזה להשקיע באותם עניים, תמידי הרחמים,
שיכולו להתפרנס בכבוד ולא יבטלו מהתורה. ומשם לומדו הפוסקים שהחזקת תורה קודמת. אבל האמת היא, היום אפשר לשלב גם זה וגם זה. אם מחלקלים צעדיהם נכון, זו זכות גדולה מאוד. אז הנה היום זכינו בצירוף של אתמול, של השיעור של המרכזי של אשדוד, להשלים את המערך הזה ועשו למקדש. אז גם מצד השראת שכינה בישראל, השראת שכינה שהיא תלויה במעשה האדם, השראת השכינה זה תלויה בליבותיהם של ישראל, שתכלית התורה להיות ראוי להשראת השכינה, ואיך זוכים שהשכינה שורה בקרבנו, איך זוכים לבנות בית המקדש פרטי בליבו של יהודי, איך גורמים שהשכינה לא תזוז אף פעם מעלינו, איך קובעים דירתה של השכינה בקרבנו ממש, כמו שכתב הבחור, בקרבנו ממש תחנה השכינה. במבט נוסף, וזה חלק שני, זה מה שלמדנו הערב, בבניין בית הכנסת, בית המדרש, בניין כפול, גם בניין הפיזי, גם הבניין הרוחני של בית הכנסת, גם קביעות של מקום, יש בית כנסת ענק בין אנשים, זה יקרה חורבן, זה לא בניין, אבל לכן כל אחד שמגיע לבית הכנסת, אפילו שיהיה צפוף, הוא מוסיף כבוד לשכינה, ואף פעם אדם לא ימנע מללכת לבית הכנסת, כבר אמרו, אומר הרמב״ם, אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא בבית כנסת, אף פעם לא יתפעל בבית, תמיד יתפעל בכנסת, אפילו ביחיד, בבית כנסת, עדיף על תפילה בבית, העיקר להיות קבוע, אישה, יש לו את המקום שלה בבית, אבל איש, יקבע מקומו בבית כנסת, ומתוך שאתה מקבל עליו עול מלכות שמיים, ועול תורה ומנצל את הזמן, הקדוש ברוך עושה לו חפציו, גם כשאדם קובע מקום, עצם הקביעות מעורר את רצון ורחמים, יש בשלה הקדוש, ושאדם משנה מקום שלא לצורך בכנסת, פה כל פעם לפי ההורמונים, פעם הולך לפה, פעם לשם, מתחיל מקום, פתאום עוזב, פתאום מישהו אמר לו משהו, יאללה, מחפש מקום אחר, מה זה מעורר עליו כתרוג, על אבונות של פגם הברית, ומסכן מעורר עליו הרבה מזיקים. לכן מה יעשה להמתיק הדינים מעליו? כבר מקום קבוע. וקביעות מקום, זה בשלושת הממדים שהזכרנו. גם בכנסת קבוע, גם מקום קבוע בכנסת, וגם שעה קבוע, זמנים קבועים. ובגמרא הפליגו בשבחו, שמי שלומד תורה ומתפלל, בתפילה שלו במקום שהוא לומד. רבי עמי ורבי עשיו הוא מצלה אחד אבו גרסה, מתפללים איפה שהיו לומדים, יש לזה מעלה גדולה, שאדם קובע מקום, קביעות, קביעות של מקום וקביעות של זמן, והנה היום יש הרבה בית הכנסת, שיש מקומות קבועים שאנשים קנו אותם, ועכשיו אדם בא, יושבים לו במקום, יקים אותו, חס ושלום, זה מעשה סדום, אבל יש קביעות מקום, אז בתוך 400, סמיכות ל-400 גם טוב. יש לך זכות, דתעביד מצווה בממונה, שנעשה מצווה בממון שלו, וגם יש כאן מצוות, עשה דורטש, ואהבת לרעך כמוך, חלף פעם להקים מאדם, שלא יהיה להקים אותו. מה גם שאדם לא יודע מי זה שעומד מולו, אולי אותו איש פשוט שישב במקום, אין עולה משהו עתיק וקדוש, שאתה יודע, זה נשמה יש בו, זה חלק אלוקה ממעל, כאן אשר מי שזהיר ומכבד כל אחד. זכית שיש ורווחת. מפה רק יוסיף חיזוק, יוסיף חיל. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו בקרבנו. נזכה להשראת שכינה בפעל ממש. יהיו בו בתי כנסת, בתי מדרשות בישראל. וכולם יהיו מפוצצים מלאים פה לפה ולומדים ומתפללים. לקרב כל בר ישראל עבודתו יתברך. ותהיה עבודת השם קבע אצלנו. ובקרבנו ממש תחנה השכינה הקדושה, נזכה לגאולה ברחמים, ולבניין בית המקדש, שהוא הבית כנסת הגדול שאליו נחשפו עמים ולאומים, דורות ישרים, נזכה בינינו ובעיני בשר, לראות בית המקדש בנוי משוכלל, ולהביא שם קורבנות, ולהיות ראויים להתקרב לפניו יתברך, לקרבת השם, לאהבת השם, ולדבקות בהשם, אמן, כן יהי רצון.